אמרנו? סבבה. אז מה הולך חבר'ה, מה קורה? אנחנו פה באילת. באמת, אני הגעתי קצת באיחור, קל לי קצת בלגן בעבודה. אז החבר'ה כאן, הנה אסיף, אח שלנו. מה הדיבורים, מה הדיבורים? הנה שירן. הנה ארבל, הנה לוטן, הנה קראוסר, ירדן. לקסוש. אז ירדנו פה בעיקרון לצלם לילי מ-FM את הקולקציה החדשה של פסטהאוס ולרכב במסלול. היה גשם, אז האדמה שם במצב חלומי. כל החבר'ה פה מוכנים, צלם את הנבלות. יופי, שמעת? שמעת? יופי, מעולה. יאללה, בוא נתחיל, בוא. יאללה, בסדר. מה יש לך להגיד על היום הזה? שאין לי נק. שאין לך נק? בסדר, לא נורא. חבר'ה, זה הצלם הכי טוב בעולם הזה. והנה הספסיף. ואני רוכב הכי חזק פה בכל העין. והנה שירני. והנה קראוסר, שם בא עם התיק של הציוד. ותראו איזה יופי. והנה אנחנו. אוהבים